two, okay, three, go. One, two, sip a few. Sip a olive, stay a mental beat. Show, happy, I'm happy, show. So much going on, so much going on. רוצה לומר תודה לאל על כל מה שנתן לי בית ואישה, ילדים ושמחה, משפחה, מוזיקה, כל מה שקרה לי מהשנייה הראשונה עומד על הבמה לחבק באהבה את כל אותם אנשים שעושים אותי שמח, מרימים את האווירה אני מודה לאלוהים שנתן לי את הכלים לדלג מעל קשיים ולדבר לנשמה, אז מה? About making to film was learning what the outside part is made of, leather, and why one shin has four and the other shin on the other side has three. Hi, this is Ron Bloomberg, New York Yankees. Love that parent and love that religion. And be very, very proud that you're a Jew. Jizat Shalom. בכל מהכחול והלבן, כן כאן העתיק עם החדש והמגניב, כולם ידיים תעביר. וואלה, שימו לי, שימו לי, שימו לי, שימו לי, שימו לי, DJ שפוגע. לא הולכים לישון הלילה, יום הולכים להשתגע. סב יודע מה יקרום להם לנענע, להורמון לבעבע, לדמיון לתעתע, מזעזע. וואלה! Mach ane. Mach, ears, voice, now.